אפשר לחלק את הגדרות האוטס בעמדת הטייס לשלושה סוגים. הטסה, רוצה להטיס את המסוק, חימוש, לשגר טילים, וחיישנים, איזה חיישן נעבוד. בואו נתחיל עם הגדרות ההטסה. צירי ההטסה. קולקטיב, מנוע, סייקליק, זה סטיק, רדר, פדלים, ובלם, גלגלים, וויל ברייק. ו-Adjust Controls, נתחיל עם Clear Category, בעמודות של האוטס שאצלכם, אצלי זה ה-CH. עכשיו נגדיר צירי טיסה, קולקטיב, סייקליק, לסטיק, רדר וויל ברייק. נלחץ על, נוודא שאנחנו בפיילוט כמובן, אקסיס קומנד, קולקטיב, המנוע, יכול להגדיר את זה כסליידר, לא חייב. סטיק, סייקליק קוראים לזה. יפה. רדר. יפה. וויל ברייק. עכשיו נרצה לקזז את המסוק או לעשות hold mode, אז נחפש forestream, forestream, הנה ארבעה כפתורים, up, down, left ו-right. left ו-right זה left זה attitude hold, זה לשמור גישה, ו-altitude hold זה right זה לשמור כובע. down זה לבצל את ה-hold mode, ו-up זה לעשות trim. בואו נראה דוגמה, זה הצירים שלנו, אנחנו משחקים עם הפדלים, משחקים עם הסייקליק, עכשיו אנחנו רוצים לשמור מצב, נגיד ככה, אנחנו עושים trim, up, עכשיו זה האמצע החדש שלהם. יכול לראות את הסייקליק, הנה, טרים, עכשיו זה האמצע החדש שלו. ומפה אנחנו מתחילים שוב. תצוגת קסדה. באפאצ'י יש לטייס תצוגה ממש על הקסדה, בואו נוכל לראות את זה. נעשה זום. אופס. הנה הטייס, אחורה, נעשה I, הנה הוא מזיז את תצוגת הקסדה עכשיו. יש לה שתי מצבים, מצבי ריחוף ומצבי טיסה. אז בואו נגדיר את המצבים האלה. Just Controls, נחפש Symbology Select, Down זה לריחוף, Up זה לטיסה. בוא נעשה symbology select up, זה לטיסה, הרבה מידע, וזה ריחוף, פחות מידע. נמשיך. רדיו, אני רוצה לדבר בין שתי הטייסים, זה ה-ICS, ורדיו אני רוצה לדבר ב-VHF, UHF. אגב, זה מסך הרדיו. Test controls. שם RTS, זה אינטרקום בין הטייסים,
אדיו, UHF, UHF. יש נשאר כפתור אחד, אז הגדרתי Deep Press, זה לעבור בין הערוצים של הרדיו. למי שיש עוד שתי כפתורים, שיגדיר Down ו-Up. הנה הדוגמה. החץ השמאלי זה בעצם ערוץ אני משדר ברדיו, אם אני נלחץ על Deep Press, זה עובר למטה. מי שיגדיר שתי כפתורים יכול לעבור גם למעלה. קורסר ב-MPDs, שמאלים ובימני, יש לנו מעין עכבר כזה, זה עכבר. איתו נוכל לבחור דברים בתוך המסכים. נכתוב קורסר, הנה קורסר. אני הגדרתי אותו פה בקייבורד, אפשר להגדיר אותו כאקסיס. נראה את האקסיס. אוטקס. זה אקסיס. ובנוסף, נרצה לחוץ על הקורסר שנגיע לנקודה שנרצה, זה הקורסר Enter Depress. גלגל זנב, Tail Wheel. יש במסוק, אחורה גלגל זנב, אפשר, במצב רגיל הוא נעול ואז לא נוכל לפנות שמאלה ימינה. אם נרצה לשחרר אותו, או לנעול אותו בחזרה, אני צריך ללחוץ על הכפתור הזה, או על הכפתור בקולקטיב. נרשום טייל וויל. תגדיר, יפה. זה כל מה שקשור להטסה, הנה. צירים, קיזוז, תצוגה, רדיו, קורסר, גלגל זנב. עכשיו כל מה שקשור לחימוש. סוג חימוש, Weapon Accent Switch, איזה סוג חימוש אנחנו רוצים לשגר. יש לנו Weapon Accent, טילים אין לנו, אז לא נגדיר. טיל אוויר אוויר מתכוון. אוקיי, תותח, נגדיר תותח. טילים. רקטות. וזהו. במסוק יש לנו, זה הטריגר האדום מקדימה של הסייקליק, יש לנו חיפוי כזה, קוראים לו Weapon Trigger Guard, אנחנו נצטרך להזיז אותו לפני שנוכל ללחוץ על הטריגר. אני הגדרתי אותו רק כ-Open, תחילת משימה אני פשוט לוחץ, אז אין לי טריגר, אין לי גארד עכשיו, לא יהיה לי גארד מאז. בנוסף, Weapon Trigger Switch, זה בעצם הירי, First ו-Second. למי שיש שתי כפתורים שיגדיר First גם, אני מגדיר רק את ה-Second. יפה. אוקיי, הגדרנו את זה, סוג חימוש וירי. מוץ נורים. בואו נגדיר מוץ נורים. נרשום Dispense, Dispense. זה למוץ. זה לנורים. יפה. זה כל מה שקשור לחימוש. דבר אחרון, חיישנים. איזה חיישן אנחנו רוצים שתפקד איך נגיד התותח, לאיזה חיישן הוא יסתכל. עדיף לא להגדיר את הצד, אבל נגדיר בכל זאת, כי זה מפריע ל-CPG, לטייס משנה. אוקיי, דיספליי, לא, מה זה היה? סייט סלקט. סייט סלקט. HMD up. וטאדס, רייט. FCR אין לנו, אז זה וזה לא רלוונטי כרגע. אוקיי, וזה ההגדרות של ה... טייס מאחורה, נוכל לראות שוב את ההגדרות, הטסה, חימוש וחיישנים.